איורי, יש לי עסק מקומי בתחום קוסמטיקה, לצערי לא מצליחה לפרוץ לצד המתחרות. יש לך טיפים? כן, בוודאי. הטיפ הזה רלוונטי לכל מי שלא מצליח לפרוץ, ולא משנה באיזה תחום הוא. תראו, כדי להצליח ולפרוץ, או תקראו לזה איך שאתם רוצים, אתם צריכים אחד משני דברים. או שיווק טוב יותר, ואתם מכירים את זה. יש שני עסקים, לשניהם יש את אותו המוצר, אחד מצליח יותר מהשני. מה עושה את ההבדל? השיווק. אחד פשוט משווק הרבה יותר טוב. והטיפ השני הוא המוצר שלכם. המוצר שלכם או השירות שלכם הוא ייחודי, הוא שונה. אתם היחידים שמציעים משהו מסוים שאף אחד לא מציע, וקהל היעד שלכם רוצה את זה, מה שנקרא בידול. זו הסיבה לפתוח עסק, כי הרי אם אתם מציעים את אותם הדברים שהמתחרים שלכם כבר מציעים, אין לכם שום זכות קיום. הדבר היחידי שיוכל להוות יתרון זה להוריד את המחיר, ואתם לא רוצים להגיע לשם. לכן, אחד מהשתיים, תשפרו את השיווק שלכם, או הרבה יותר טוב, תפתחו בידול לעסק. האם לדעתך אפשר לעשות מיליונים מדרופ שיפינג? במחירות? כנראה שכן. ברווחים? סיכוי קלוש. וגם אם מישהו עושה את זה, הוא היוצא מן הכלל, ולא הכלל, לא הייתי בונה על זה.